אוקיי. תודה שלמה. היום זהו יום חמישי, 18 באוגוסט 2022. אנחנו נפגשים היום במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, בגישה אינטראקטיבית מספר 196. היום זה כבר השנה השלישית שאנחנו נפגשים פעמיים בשבוע, כל יום שני וחמישי, כל יום במשך שעה וחצי, לומדים את שפת יידיש ואת ספרות יידיש. אני מזכיר לכם שאנחנו באמצע קריאת הסיפור של חיים גראדה, זיידס ואייניקלך. ובמסגרת קריאת הסיפור הזה ביידיש, בפגישות האחרונות, אנחנו התחלנו לדבר על מהי החובה של זיידס, מהי החובה שלנו כיום, כדי שהאייניקלך שלנו, כדי שהנכדים שלנו ידעו את תרבות יידיש ואת מבנה הזהות היהודית בכלל, מה עלינו לעשות היום, מה אנחנו יכולים לעשות היום, ומה אנחנו צריכים לעשות היום, כדי לעזור למבנה הזהות היהודית של הנכדים שלנו. וממתי אנו צריכים להתחיל? והטענה שלי הייתה, surprisingly enough, כמו שאומרים באנגלית, שאנחנו צריכים כבר להתחיל לחנך את הנכדים שלנו כאשר הם בני שנה אחת. ואני ניסיתי בפעמים הקודמות לנסות להסביר, אנחנו הזקנים, הסבים, איך אנחנו יכולים להתחיל לחנך את הנכדים שלנו בני שנה בכיוון של מבנה הזהות היהודית שלהם. ובגדול ובאופן כולל אני טענתי, ואני עוד לא פירטתי את כל התוכנית שלי, אבל אני טענתי שאנחנו צריכים להתחיל לבנות תוכנית מגיל שנה של הנכדים שלנו, עד שיהיו בני 3 ו4, תוכנית ב3 שלבים, כיצד לעשות הכרה ביניהם, בני השנה והשנתיים והשלוש, עם האלף בית העברי. אנחנו ראינו בסיפור של חיים גראדה, שהוא כבר מספר שבווילנה, בין שתי מלחמות העולם, הסבים מקבלים נכדים שבאים לבית המדרש להתחמם בחורף, נכדים שלא יודעים לקרוא בסידור, נכדים שלא יודעים לקרוא מילים בעברית, נכדים שלא יודעים להתפלל. בימינו, כן, במאה ה-21, המצב עוד יותר חמור. אני בטוח שבעולם היהודי וגם במדינת ישראל, הנכדים בימינו, אפילו שהם כבר בגיל 6, רק אז הם מתחילים לעשות הכרה עם האלף בית העברי.
ואני טוען שזהו בזבוז זמן מבחינה חינוכית. ואנחנו שומעים כל יום ברדיו על המשבר הגדול בחינוך היהודי במדינת ישראל, לא רק בעניין המשכורת של המורים, שמי שנותן להם משכורת נמוכה, מעיד שהוא לא מעריך מספיק את התפקיד הגדול שמורים עושים בשביל הדורות הבאים, אבל יותר מזה, בחינוך היהודי בימינו במדינת ישראל, אין כל תודעה שילדים בני גיל שנה יכולים כבר לעשות הכרה עם האלף בית העברי. אין שום צורך לדעתי לחכות לגיל 6. ולמה אין שום צורך? מכיוון שבחינוך שאנחנו כסבים יכולים לתרום לנכדים שלנו, אנחנו יכולים לנצל בקלות את העובדה, ועל זה כבר התחלתי לדבר, העובדה שילדים, תינוקות בני שנה, what we call toddlers, they are already little children, 1 year old, they are already ready to play, they love to play. And one of the plays they love most is to put things in boxes and take out things from boxes. And then when the fathers and the grandfathers play with those little children, my contention, my plan is that during the second year, we can put in boxes all the 22 letters of the Hebrew alphabet. Single letters carved in wood or in plastic, each letter to put in a box. And when we take out a letter, we say to the little child, oh, see, this is a Aleph, this is a Bet. And if you play in such a way with the Hebrew alphabet during the second year, the little child may be acquainted with the letter and to associate the name of each letter during the first year. This is the first stage of my plan. About the other stages, we will not speak now. All I want to say is, I want to remember you what Nobel Prize of year 2000, Erich Kandel, a born Austrian Jew who was a professor in a university, a very important university in New York. He coined a very important phrase which teaches us what is in fact Jewish identity. He said, he is a neurophysicist, and he said, we are what we remember. When he said that, he wanted to hint that memory is one of the most important ingredients of personal identity. A person who doesn't remember what he learned has no personal identity. Only what we remember. This fits
our identity. Now the question is, to remember, we have to learn before. And I say, because of the importance of Jewish learning in Jewish culture, and I mentioned the sage Shimon ben Shattach of the 1st century before Christ, who made it mandatory that little children should go to school in order to learn. He said it's not enough what little children learn at home from their fathers. We have to construct a Jewish education, a general Jewish education, and children have to go to school. And that he said about 100 years before Christ. And this became one of the most important features of Jewish education during centuries until today. And I say, if we are what we remember, it's very important what we learn in order we could remember what we learned. And since we know that in Jewish culture, in the history of Jewish culture, to learn Torah is the most important feature of Jewish education, because Torah is the authoritarian source of Jewish identity. He who doesn't learn Torah became an ignoramus from a Jewish point of view, because he has nothing to remember. And this is, in fact, one of the problems of our education today. Shlomo, what do you say about that? I can tell you a small story from my biography. Yes. Several years ago, after I retired from the Bank of Israel, I have established startup to teach young children to read. And one moment, to teach young children what? To read. To read, to read and to write. To read and to write. And in Yes. what framework you made a startup? Oh, okay. When I retired from my work, my comptroller, who make my bookkeeping, said to me, Shlomo, I know you... דבר יותר גבוה, שלמה, שנשמע אותך, כן. רגע, אני אגביר את הרמקול. כן. No, Shlomo, he said, I know that you are a very creative person. I have another client that is fully ignorant, but he is very good in business. He published an advertisement that who have a program that you don't know how to market, please find myself and give me the program and I will treat it and I will handle it. Go to him and see what you can do together. And I went to him. Okay, Shlomo, and what year was it? It was before, 10 years ago. 10 years ago, 2010, let's say. Yes. So he got enormous number of offers and suggestions, but one of them was written by two engineers that asked to take
cubes, plain cubes of children. You take what? Cubes, C-U-B-E-S, cubes. Yes. Kubiot. Kubiot, cubes. Yeah. And in each facet of this cube, there will be a letter. So the number of, and with those cubes, you can build several buildings, and according to the computer instruction. And if you succeed, the computer will approve it and you will get scores or whatever. If you, Shlomo, if you succeed to do what? To build the building according to those engineer plan. To take the cubes. Shlomo, it's a little bit complicated to begin to learn, no? No, wait a minute. I didn't finish the story. Because if you have patience to hear me, okay. If not, I am very patient. I am even very flabbergasted because you are speaking in that direction of what I want to do. Yes. Okay. So I have evaluated this program carefully, and I had this experience to do it due to my work at the bank before. And I said to them, to those two engineers, I want to make it myself. I think that your patent is very expensive to be utilized. We are ready to give you 3%, I don't remember, 4%. So go away from our path and we will do it by ourselves. Okay, release the patent for us and we will do it by yourself. And then I have planned under this patent a program that you will have something that resembles a computer, a small laptop with a camera on side, and the computer will say you, okay, write car, C-A-R. Then you have to take the cubes, these cubes that have the C and the A and the R, and put them on a row on this artificial laptop, and the computer will confirm whether you write it correctly or wrongly. Okay. And now I understand. Go on. And it worked. I built it and it worked. The problem was with the contents. We went to several professors in Israel to write the program because, you know, we know that the Jewish parents, they will not believe if there is no famous personality behind this patent. You can say, okay, the head of the Department of Education in the University of... Okay, one moment, Shlomo. I have a question. The patent was in English? The patent is, of course. Okay. English. Not in Hebrew. No, but it's ridiculous. I can do it in Spanish, in Chinese, in whatever. But we are speaking about Jewish education. So. Yes, no, we are speaking about education of very young pupils. This is the problem, and not well. You can teach whatever you want if the children are very, very young, but how to do it properly, this is the problem. Okay. And we contact very, very leading professor in Israel, and no one wanted to do the job. Why? One of them said, look, I'm not sure that it is good to make competition between children, very young children,
in this age for those achievements. Let them wait until they are 6 or 5 years old. Oh no, Shlomo. I don't know the professor, but he's an idiot. Go on. And I said, look, there is no competition because the mother is sitting down near the computer with her child, and the only competitor is the mother. And this is nonsense, what you said. And, so and said, the child is competing with himself, not with others. Yes. So those was the arguments, and we didn't find any famous personality that will be added to our project. And then, with the days, the project failed. But it's still, the patentas, in my opinion, is still alive. And, right. and you can utilize it for this. So again, the computer is telling you white car, and you have to pick the C and the A and the R and to put them in the proper order and the proper direction. Because if you put the C in another direction, the computer will shout, okay, you are wrong. Okay, Shlomo, you have explained very, very well. And as you said, the idea is alive. And I have a suggestion. Please, Shlomo, contact Ephraim Berkovich. He is a computer person, and Ephraim Berkovich, maybe he will be very eager to help. What do you think? I don't know. I'm now, I'm busy with my medical life, and all my, flamboyance and all my, merits. Okay. All your energy. My energy is in another place. At those time, I was very eager to make money and to succeed. But today, as you may know, I'm a little bit old. Okay. Okay, I understand your answer. I want to react to one more thing you said. Your project, even if it will succeed, is too away from the age of 1-year-olds or 2-year-olds. Your project suits the stage when a child learns to write. My plan begins much earlier. My plan begins with a play of the little child 1-year-old to put in boxes and take out letters. So your project can be used in a later stage. But what I am speaking about is much earlier. That is what I want to say. נחמה, מה את אומרת על מה שאמרנו עד עכשיו? Ich Anteil genommen in a Yiddish Gruppe, der Führer ist ein Professor, sehr intelligent und ich will nicht sagen der Namen, weil wir seien auf YouTube. Okay. Man darf nicht sagen den Namen. Aber hat gleich gesagt, dass kennt nicht hebräische Wörter. Ist nicht gegangen in a jiddische Talkschule, als ist säkular, wie von die jiddische Kreisen sagen, ja? Ja. Und hat ausgeklebt a Meise von Yud Lamed Peretz,
Ich vergesse den Namen, aber es ist öfter zu tun mit Shlomo HaMelech. Ihr weißt das meiste? Die hat nicht den Namen, können wir nicht wissen, wegen was sie redet. Es ist nicht der meiste, es ist wie ein Essay. Und aber es ist nicht wichtig, ob der Mensch kenne ich genug Hebräisch, mir interessiert das nicht, weil die erste Sache, was wir darf tun, ist auslernen dem hebräischen Aleph-Beis. Wir kennen euch wegen Yiddish, aber erstens darf man äußern dem hebräischen Aleph-Beis. Aber ich rede wegen Literatur, also das hebt sich an mit Aleph-Beis. Und zu verstehen, nicht nur Hebräisch, Yiddish oder Ladino, man darf wissen Hebräisch oder Torah oder man darf sein Literat. Ihr habt gesagt, zu studieren, als Chaim gerade ist gewesen in der Yeshiva, ja? Ich hab nicht gesagt. Chaim gerade hat gelernt 7 Jahre, sei Yeshiva, sei beim Chazonish. Ist gewesen Ben Teure, ja. Ich weiß nicht, das ist a struggle. Ich weiß nicht, wie viel darf man lernen Torah und Talmud und so weiter, gedeiht zu sein Literat. Behabend in was steht sich in Buch. Das ist mein Gerango. Ja. Gut, wenn ich entferne eine Feier Gerango. Ihr habt gesagt, als ihr wisst nicht, wie viel man darf lernen, Teure und Talmud, gedeiht zu haben eine genügende Basis für jiddische Identität. Emes? Ja, ich habe nicht gewusst wegen Shlomo HaMelech. Genau, ich habe gehört, aber Stopp, Shlomo HaMelech. Wir reden wegen einer prinzipiellen Linien. Ihr seid nicht sicher, sagt ihr, wie viel ein Jid darf lernen Teure und Gemorre, gedei, das soll sein genug, gedei, soll kennen bauen auf dem seine jiddische Identität. Emes? Ja. Gut. Ja. Meine Antwort auf eure Frage ist, lernen Teure ist ein ohne Sof. Das Problem ist, man soll anheben in unser Dorf, die Einiglach, heben a viele nicht zu lernen. Das ist das Problem. Wie viel, das hat nicht kein Schild. Wir können lernen wenig, wir können lernen eine Sache, aber man darf anheben lernen. Und a viele anheben lernen, hat man nicht heutzutage. Das ist die schreckliche Situation. Okay. Elena, was sagt ihr? אלנה? אני חושבת שבישראל יש שיטת ישיבות שנותנת אידנטיטי ליהודים. יש ספר ישיבות לבחורים ויש ספר לבחורות. במקרה שילדים בחרו להכניס ילד שלהם לספר הזאת, בסוף יהיה איש או אישה דתי עם זהות יהודי. אולי תגידי במשפט אחד, תסכמי מה שאת אומרת.
אני חושבת שזה תלוי מכוונות הורים. מה הורים רוצים לתת לילד. חינוך חילוני או חינוך דתי. במקרה שברירה חינוך דתי, ילד יהיה עם בדיוק זהות יהודית בסופו של דבר. טוב, ממה שאת אומרת, ברגע שאת עושה הבדל ומדברת על חינוך דתי ואת מדברת על חינוך חילוני, כאילו אלה שתי צורות שונות של חינוך, הרי שאת לא מדברת על common denominator, גם חינוך דתי וגם חינוך חילוני הם אותו חינוך. יהודי שלא לומד את המיתוס של העם היהודי, יהודי שלא לומד מה כתוב בתורה, לא לומד כלום. ולכן אין לו מה לזכור, ולכן אין לו זהות יהודית. אני אומר את זה בצורה חריפה, אבל לדעתי זוהי העובדה. לא חשוב מה זה חינוך דתי או חינוך חילוני. חינוך במדינת ישראל צריך להתחשב במה שכתוב במיתולוגיה של העם היהודי, וזוהי התורה, ולכן מי שלא לומד את התנ"ך, את התורה, לא לומד שום דבר שיעזור לו לזכור מה קשור בזהות היהודית שלו. זה מה שאני אומר. אוקיי, שלמה, אנחנו באמצע הקריאה בעמוד 26 של זיידה סונניקה. רק רגע. האם מישהו יכול... האם ורה באה היום? כן. מה? כן. ורה פה. ורה פה. בסדר, אולי ורה זוכרת איפה הפסקנו בעמוד 26. אני אעלה את העסק. אני לא הייתי גם אני פה שעבר. מה ורה אומרת? אני רק אני רוצה שואל להגיד, את ורה. מה ורה אומרת? ורה אומרת שאני לא הייתי בשיעור שעבר. אוקיי. אז שלמה, איפה אנחנו הפסקנו? תכף אני אעלה את זה. אנחנו הפסקנו בעמוד 27. 27 בהתחלת העמוד? באמצע דף הזה. עמוד 27, שורה מלמעלה, איזה שורה? השורה זה יהיה, רגע. עמוד 27, שלמה תעלה את העמוד הזה. רק רגע. פרגרף התחיל מאיהו בצולן רבי גלט. עמוד 27, אלנה, שורה מספר מלמעלה, איזה שורה מספר? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, שורה 18. עמוד 27, שורה 18. האם כולם רואים במחשב? האם אתם רואים את הטקסט? אני שואל... כן, רואים. אז רק רגע, עוד פעם, עמוד 27, שנייה, אני כבר מגיע אליו. שורה 18 מלמעלה. רגע, הכל טוב ויפה, שנייה אחת. אני בעמוד 17, רק רגע. עמוד 27, לא 17. כן, אבל... האמת היא שכשאתה אומר שאתה רוצה להגיע לעמוד מסוים, אז הוא סופר מחדש בלא את הספירה של הטקסט עצמו. 24, רק רגע, 25, 26, הנה זה 27.
שורה 18 מלמעלה, שלמה מלמעלה. תתחיל לקרוא. רק רגע, מה זה 18? 1, 2, 3, מלמעלה. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. יכוב בצ'ולט, רבי גל. נקרא שלמה. כולם רואים את זה. כן. יכוב בצ'ולט רבי גל, הוט דר קוינר פון. במקום הזה היה עיר גדול. מה זה? שלמה קורא עכשיו, תנו לו לקרוא משפט. בבקשה שלמה. לא כתוב יכוב בצולט, אלא יכוב בצולט. יכוב בצולט רבי גלט, הוט דר קוינר פון בלכנם צ'ייניק, später der Zelt, die Jiden von Kloisioschen und die... עד פה, תנסה לתרגם 2-3 מילים. יכוב בצולט רבי גלט, אני שילמתי רבי גלט, שילמתי כסף עודף, נגיד את זה ככה. יפה. הוט דר קוינר פון בלכנם צ'ייניק, später der Zelt, הקונה של קומקום הפח סיפר אחר כך, כן. דיין היהודים פון קלויזיושן, מבית הכנסת הישן. כן. Und die Zuhörer haben treuerig geschockelt mit dem Kopf. מדיקה. Und die Zuhörer, המאזינים, כן. הם בדמעות. לא. לא, טרויריק, סליחה. טרויריק. נענעו בעצבות, טרויריק, לא טרויריק. הם נענעו בעצבות את הראשים שלהם. הלאה, משפט הבא. wenn sie sein gewinn חדר אינגלח, haben sie arme Tate Mame sich... לא כתוב ארמה, כתוב אורמה. אורמה, נכון. haben sie arme Tate Mame sich geschnitten die Finger כדי zu zollen שכר לימוד. תרגום. כאשר הם היו... לא, תחזור על כמה מילים ביידיש. wenn sie seinen gewinn חדר אינגלח, כאשר הם למדו בחדר, כן. haben sie אורמה תתה מאמה, ההורים העניים שלהם, יפה. sich geschnitten die Finger, חתכו את האצבעות שלהם. זאת אומרת, עבדו קשה. עשו כל מה שאפשר כדי צ'ולן שכר לימוד, כדי לשלם שכר לימוד. יפה, תמשיך. Einige Zeiten dürfen die Melammden zu zollen für die Talmidim. בימינו אלה, המלמדים חייבים לשלם בשביל התלמידים. זאת אומרת, כדי שיבואו ללמוד, המלמדים צריכים לשלם לתלמידים. הלאה. Doch ist es כדאי, aber man soll nicht bleiben on a jungen Nachspurz. noch Spurz. Doch ist es כדאי, בכל זאת זה כדאי. יפה. אבל man soll nicht bleiben, העיקר שלא יישארו אז יונגן noch Spurz. כדי שלא יישארו... לא, כתוב on היונגן noch Spurz. שלא יישארו בלי נבט צעיר, בלי תלמיד צעיר ללמד אותו. משפט הבא. Und euch die anderen Kenim haben sich herausgelost in die Gesellach absuchen, die Mames... לא כתוב absuchen, כתוב absuchen, die Mames von seinen Talmidim. וגם הזקנים האחרים הם שחררו את עצמם, יצאו ככה מהר, כן? In die Gesellach, ברחובות הקטנים, אובזוכן די ממס, כשהם מחפשים את האימהות, פון זעיר התלמידים, של התלמידים שלהם.
כן. בערך עד פה הגענו, אני חושב. עכשיו המשפט הבא, שלמה. Merkes Mame sitzt in der Romailes Häuf in רמיילס. Häuf in a Kellergrube. מרקס מאמה sitzt, אמו של מרקה יושבת in a Romailes Häuf. רמיילס זה השם, כן? במקום על שם רמיילס, כן? לא, הויף זה חצר. הויף, כן, בחצר רמיילס, כן? בחצר רמיילס, in a keller group, במרתף, מה זה גרוב? אני לא יודע. חדר גרוב, במרתף בור, במרתף שהוא בור, הגרוב זה בור, כן. ungefüllt mit schwarze Kohlen, שהוא מלא בפחמים שחורים, כן. ופרקויף זה אופן אמר. אמר. והיא מוכרת אותם אופן אמר. על פי הדלי. על פי הדלי. דליים מלאים היא מוכרת ולוקחת כסף על כל דלי מלא. Sie handelt euch mit angespoltene Scheitlach, Hals, Holz, היא סוחרת גם mit angespaltet Scheitlach, אונגשפולטנה. עץ מבוקע, משהו כזה. כן, יפה. Scheitlach, Holz, herumgebeunden mit gedreite Streu. גדרייטה. הרומגבון כשהוא כרוך עם חוט שהוא מסובב את הצרור. כן, שלמה תודה, קראנו גם את זה. נחמה, תמשיכי. Okay. Weiß nicht der Melamed. Yeah. Weiß nicht der Melamed was zu tun. The Melamed, the teacher didn't know what to do. Okay. Von ungezeugener Kälte seien die Holzbindlach doppelt schwer und der harte, streuener Knopf ist bedeckt mit Eis. From the terrible cold. תחזרי על 2-3 מילים ביידיש. Von ungezeugener Kälte, from the terrible or the horrible cold. Right. The wood, תחזרי על מילים ביידיש. Yeah. Okay. Die Holzbindlach, doppelt schwer. The bundles of wood were double heavy. Und der harte, streuener Knopf is bedeckt mit Eis. And the hardened straw, what is a Knopf? Like a button? זה הקשר שבו קושרים את העץ. The connection? Like in English knot. Oh, a knot. Okay. So the hard straw knot was covered with ice. Right. תמשיכי. Vuje zol ayid azoken nemen koyach aruf zu trogen azar masa. Masa in base midrash. זהו, מפה עוד לא קראנו. מה המילה הראשונה ביידיש? Vuje zol ayid azoken. Where should he, a Jew or an elderly Jew, right? Nemen koyach, have strength, roif zu tragen,
to carry, or to carry or upwards, to carry upwards. upwards. Such a, is that a vehicle? Is that a vehicle? A masse? No, a masse, such a heavy weight. Oh, a load. A load. A load. A burden. Load, a burden, can. Okay. In the base midrash. Nor violently. One moment. We remember that to reach the base midrash, you have to go upstairs. So the elderly person have to carry the weight upstairs. Okay. Okay. Nor weil die Verkäuferke von Grace Obschei fahren Reben, was lernt mit ihr Josemo, kriegt a Reus von Kellergrub und ihr Pony reingericht in Keulenstäub, strammelt von Simche, Keif schon Merkes Melamed ganze 2 Bintlach Holz. עד פה כמה מילים ביידיש, כן? Was made Obstei? Von Obstei, respect. COVID, okay. So from a great respect for the תחזרי על המילים לפי השיטה. Von Groß Obstei fahren Reben. Out of great respect. Out of great respect for the teacher. Right. Was lernt mit ihr Josemo, who teaches with her? No, you can't say with. Teaches with? No, who teaches her orphan because he has no father. Teaches her orphan. Or educates her orphan. Educates. Now you have to realize that this sentence is very ironic because we know from the story that the elderly persons don't know how to teach, but the mother believes that this is the teacher. God is here very sharply ironic. For was das Wort mit, lernt mit. They learn Lernen mit is to teach someone. I see, okay. It's an idiom in Yiddish. Lernen mit is to teach someone. Okay. If we translate it very wordily, is to teach with, but it's not. He doesn't sit with a child who learns with him, but he learns to him. Okay. Christa Royce von Kellergrub. Crawls out of the board, which is a cellar, or of the cellar, which is a pit. Yeah. Okay. Und ihr Ponym eingericht in Keulstäub, strahlt von Simche, and her face eingericht, which is dirty. Okay, which is dirty with dust of coal. Coal. Okay. She's very dark because of the dust. Yes. Strahlt von Simcha. She glows from joy. Yes, glows from joy. And this is an oxymoron because how can a face which is completely dark because of the coal, how can she glow? Okay. Kaif join Merkes Melamed, ganze 2 Bintlach Holz. Merkes teacher. No, Merkes Mame.
Oh, no. What is the first Yiddish word? Cool. Koif shoin Merikes Melamed. Koif shoin Merikes Melamed. So the teacher of Meirke, Koif shoin, he buys the two whole bundles of wood. Yeah. So that's why she's happy, because she sold something. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Okay. Verlangt blois as less otta soll die Säure liegen. Leisate. Soll die Säure liegen bei der Kämmerke. Bis wird Emerson gefunden, was soll die Bindlach auftragen in Klois. Okay. תחזרי על כמה מילים ביידיש, כן? Verlangt blois as verlangt blois, תתרגמי. Verlangt. Verlangen is to ask. לדרוש. He asks only. Okay, he asks only to wait until תחזרי על יידיש. as less otter. As leisata. That meanwhile, leisate, that meanwhile. Okay, like derweil. Derweil. Okay. Soll die Säure liegen bei der I can't see the last set. Okay. Die Kämmerke. Yeah. Okay. Shlomo Male. Oh yeah. That the merchandise will lie or remain by the seller, by the vendor. Bizer vet Emerson gefunden, was soll die Bindlach. Bizer vet Emerson gefunden. Translate. Until he will find someone. Right. Was soll die Bindlach auftragen in Klois, who will carry the bundles in the Klois. Upstairs, we carry upstairs. כן, ערוף, למעלה. יפה. משפט הבא, תקראי אותו שלם ביידיש. Okay, this is a quotation mark. Yes. Yeah, okay. Ich will auftragen, ich bin bei sich nicht kein... סליחה, פרופסור, אני יוצא לדקה. אוקיי, תמשיכי. Okay, ich will... Okay. Yeah. Ich will auftragen, ich bin bei sich nicht kein Jachsenter. Und für die Jidene und sich Moide, als für ein Weg will sie euch angucken die Klois, wo ihr Jüngele sitzt und lernt. עד פה. תחזרי על 2 מילים, 3 מילים. Okay, I will. Who is speaking in the quotation marks? Die Kämmerke. Yeah. Ich will auftragen. I will carry it up, yeah? Carry upstairs. Aruftragen. Aruf. Upstairs. Ich bin bei sich nicht kein Jachsenter. You go. I'm not. I am not in a kind of aristocratic person. Because from Yiches, yeah? Yiches, right, right. I am, for myself, not a person with great Yiches. And for die Jidene und sich Moide answers the Jewish woman, yes. and is thankful und sich Moide. No, sich Moide, and she confesses, to confess. Oh.
Okay. So מוידי אני לפניך, confess. Okay. מוידי, and she makes a confession. What is the confession? As far ein Weg will sie euch angucken, die Klois, wo ihr Rega. Yeah. As the confession is as Verein Wegs means while carrying the wood at the same time, Verein Wegs, at the same time, will she wants. Okay, so at the same time, I want to look at to give a look, to have a look, at the clois where her little boy sits and learns. So she wants to know what's happening there, if the boy is really learning or not. Od mishpat. Mehr nicht, wie kann sie überlassen ihr Parnasse auf Hefker? At po. Okay. Mehr nicht, הייתי מתרגם, mehr nicht, אם מתרגמים את זה מילולית, more not, but it means, but, if she will go upstairs, wie kann sie überlassen die Parnasse? How can she leave the place where she makes her business auf Hefker without any control? No one will figure. What? Without supervision, maybe. Right. So she has a problem. Okay. She wants to carry the wood, but she doesn't know how can she leave her place without supervision. שלמה, אמרת משהו? כן, שחזרתי. אוקיי. תמשיכי, נחמה, עוד משפט. Ich will abhieten eier Parnasse. Geht je un balemuchet nicht. Okay, at po. I guess the Melamed is talking now, right? Right. Now the Melamed answers. I will keep a watch over your business. Right. Geht je un balemuchet nicht. Okay, יש לנו, רגע, יש לנו כאן 4 מילים. גייט ג'ה, איך תתרגמי גייט ג'ה? That's an imperative. So go ahead. Go ahead. Un balemuchetit, and don't worry. No, and don't blah, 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 and don't speak too much. Balemuchen, to speak too much. Oh. Without saying nonsense, and don't say nonsense. Okay. Because I will keep it, so it's nonsense that you don't know what to do. Okay. Treib der Altichker unter die Isha, was kwenkelt sich. תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש כולו. Okay. Treib der Altichker איך תתרגמי טרייב דר אלטיצ'קר? Treib is to chase, yeah? But... No, כן, אבל פה טרייב זה להאיץ. He urges her to urge someone to do that. Okay, so the old man urges her, under the woman? Unter die Isha? Ken urges the woman. Okay. Was kwenkelt? מה זה unter the Isha? אישה. כן, אבל מה זה unter? Oh, das geht mit... רגע, מה זה unter? unter זה מתחת. שלמה, שאלת, אני עונה לך. כן. מהו הפועל שם? אפשר das geht mit treib, untertreiben, ist der urge. נכון. Das geht zusammen. שלמה, אתה שומע? הפועל הוא untertreiben, to urge.
טרייבן זה להאיץ ואונטר קצת. אונטר טרייבן, urge. אונטר זה לא מופיע לבד, זה פרפיקס של הפועל. הבנתי. בסדר שלמה? בסדר גמור. אוקיי, הלאה. Und was mit kwenkelt? Was kwenkelt sich? קוונקלט זה to have doubts. קוונקלט sich, תקראי את כמה מילים ביידיש. Unter die Isha, was kwenkelt sich? אז הוא מאיץ את האישה, ווס קוונקלט sich, שנתונה בספיקות. קוונקלט צריך להיות בספיקות. קוונקל זה גם להצטמצם, להיות במצוקה. לא, בכלל לא. לא כאן, כן? קוונקלן זה קודם כל להיות בספק, לא לדעת מה לעשות. נחמה תמשיך. Es ist ein Underwort to doubt auf Yiddish. To doubt. Es ist ein Underwort. יש הרבה מילים אחרים. was hat a סופק, was weiß nicht, was zu tun, sich קוונקלן, זאת אומרת לא לדעת אם ללכת ככה או ככה. אוקיי. סליחה רגע, כשאני אומר מימוש זיך קוולן, זה לא אומר להצטמצם, וזאת מילה אחרת? אני לא שמעתי מה המשפט ביידיש שאתה אומר. מימוש זיך קוולן. קוולן זה לא קוונקלן, אתה מערבב שתי מילים שונות. זה מה שרציתי לשמוע, תודה רבה. בבקשה, קדימה נחמה. Sie ist fast über zu lassen dem Reben für Schäumer. נכון, אז זי קוונקלט זיך, היא בספק, מהו הספק? Sie fast überlassen dem Reben für Schäumer. תרגום. If it's appropriate to leave the rabbi, no, the Jewish, the teacher as a guard, or... נכון, as a guard. האישה לא יודעת אם זה מתאים להשאיר את הרבי במקומה. עוד, ורה, את שם? ורה? רגע. האם ורה שומעת? כן, אני פה. בבקשה, תמשיכי משפט הבא. erst. כן. erst, wenn Merkes Mama folgt und drückt auf die bindlich Holz בייס מדרש. רגע, את פה. תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש, כי עשית הפסקות ארוכות ואיבדתי את הקשר. כן. עוד פעם את המשפט ביידיש. erst, wenn Merkes Mama folgt und drückt auf die bindlich Holz in בייס מדרש. תתרגמי. אחרי ש... לא אחרי, erst, רק. או כאשר... רק כאשר אמא של מאירקה שמעה כאילו. לא הבנתי, טרוקט? פולגט. לא הבנתי. רק כאשר האמא של מאירקה, מה כתוב ביידיש הלאה? פולגט. פי, א' קומץ, למד, גימל, טס. פולקט. כן. ומה המילה אחרי פולקט? און טרוגד. פולקט און טרוקט. רק כאשר האמא של מאירקה, פולקט, שומעת בקולו של הרבי, פולקט לשמוע בקול, אונטרוקט, ונושאת, לוקחת את העצים לבית המדרש, תמשיכי.
ביידיש? verguckt sich der Sacken auf Der Socken. Verguckt der der Socken. Socken Auf der Wand an gegen Neighbor. לא הבנתי. תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש. verguckt. Verguckt sich der Socken auf der Wand כן. Gegenüber. Gegenüber. ממול. Auf der Wand gegenüber. verguckt sich der Socken auf der Wand gegenüber. איך תתרגמי? verguckt sich der Socken. verguckt sich der Socken. איך נתרגם? הוא הסתכל על הזקן. רק כאשר האישה יוצאת ומביאה את הדברים לבית המדרש, והזקן נשאר לבד בחנות, אז הוא מסתכל אויב דר וונט על הקיר הקגניבר, הקיר שממול. תקראי הלאה. halb eingegraben in der Erde und in Schnee. Glotzen ein paar Fensterlicht und ein Kellerstub. כן, המשפט הזה, שלמה תקרא אותו עוד פעם ביידיש. שלמה. halb eingegraben in der Erde und in Schnee. זהו, אז מסתכל הזקן על הקיר שממול, כן, halb eingegraben, הקיר שממול הוא קבור בחצי, עם קלט משני, בתוך האדמה, בשלג. ובשלג. תמשיך שלמה. גלוצן הפור פנסטרלך, מבריקים או זוהרים כמה חלונות קטנים. מה המילה ביידיש? גלוצן הפור... מה זה גלוצן ביידיש? אני חושב שזה מבריקים או בוהקים. לא, לא, זה לא גלנץ. גלוצן, הוא רואה בקיר שממול שהוא חצי קבור, גלוצן, מסתכלים בלי לזוז, מסתכלים כמו באופן קבוע, בלי, כמו עיניים שלא זזות, כן? הפור פנסטרלך, כמה... סוג של חלונות קטנים, חלונות כן? קטנים, פון הקלרשטוב של חדר מרתף. של חדר מרתף. תמשיך משפט הבא. Hoch auf dem Dach ist ein Gedrang. תרגום. גבוה על הגג. כן, יש גדרנג. גדרנג. ארובות. גדרנג יש, מה? ארובות. לא, איזה גדרנג יש לחץ. יש לחץ. עכשיו נראה מהו הלחץ. תקרא הלאה. השטופניש ובהלה פון קרוימה בהולה פון קרוימה בוידם פנסטרלך פון לנגה ושמולה פראי קרטה קוימנס. אוקיי. עכשיו אומר רדה, על הגג יש לחץ, ועכשיו הוא מסביר, כן, מהו הלחץ, מה הדברים שנמצאים אחד ליד השני בצפיפות. השטופניש אין בהלה,
איזשהו... השטופניש ובהולה. הלחץ, הוא קורא יש לחץ, יש השטופניש, דברים שנדחפים אלה באלה, ובהולה, ויש בהלה, ועכשיו הוא יסביר מה זה, כן. בהלה, נחמה זה פאניק. דנק, כן, הלאה. Und kräume beidem Fensterlach. כן, פון ווס, פון. Und kräume beidem לא קרומה, לא קרומה. קרומה, beidem Fensterlach. פון מה, פון? פון קרומה beidem Fensterlach. עד פה. אז מהי הבהלה ומהו הלחץ? שיש שם הרבה בוידם פנסטרלך, חלונות קטנים על הבוידם, רגע שהם קרומה, עקומים, כן, כל מיני חלונות עקומים קטנים. מה עוד יש? של עליית הגג. בוידם של עליית גג. כן, של עליות גג, זאת אומרת, הארכיטקטורה היא די עקומה, הלאה. Von lange und schmolle verreirechete לא. ולנגה ושמולה, מה המילה אחר כך? לא. מי יכול לעזור? לנגה ושמולה מה? פרייכרתה. לנגה ושמולה פרייכרתה, מה עוד מילה, שלמה? קוימנס. אז מה שרואים על הגב, גם צפיפות של לנגה ושמולה, ארוכים וצרים, קוימנס, ארובות, פרייכרתה, מלאי עשן. זאת אומרת, מושחרים, וכל זה רואים על הבוידם, שם למעלה, משהו שהוא ארכיטקטורה מאוד לא תקינה. עוד משפט, שלמה. Die Wandgufa ist ihr ganze breit und heich. לא breit. Breit. Ganzer breit und heich hat nicht kein ein Fenster und seht euch a Taubstumme. Okay, 2-3 מילים ביידיש. Die Wandgufe, הקיר עצמו, שעליו מסתכל, הקיר עצמו, שעליו מסתכל הרבה, כן? כן. גופה, in ihr ganzer breit und heich, בכל רוחבו וגובהו, כן. hat nicht kein ein Fenster und לא, sei... kein ein, לא. hat nicht kein ein Fenster. אין לו שום, אפילו חלון אחד. נכון. und seht aus ein Taubstumme, והוא נראה כמו משהו אילם, אני לא יודע מה זה טויבשטומה. טויב זה מי שלא שומע, ושטום מי שלא מדבר. חירש אילם, כקיר חירש אילם. המשפט הבא. הבלינדה, רגע, עוד לא גמרנו, הבלינדה, נקודה. קיר עיוור. כן. הלאה. nackte Ziegel und schwarz wie die Nacht, זה משפט לחוד, עז ערומה ושחורה כמו הלילה. לא, רגע. נקטה ציגל, מה זה ציגל? זה לא עז. ציג זה עז, מה זה ציגל? לבינה. לבנים. נקטה ציגל, לבנים ערומים. לבנים ערומים. מה? הם שחורות כמו הלילה. נכון, זאת אומרת אין שם שום סיד לקיר הזה, הוא מתאר פה את הקיר הזה בארוכה. הלאה. Was Sascha steht sie da? לא הבנתי. Was Sascha steht sie da? מה זה זשה? No. Sascha.
No, je. Was je. ווז'ה. was זה שתי דידו, דיוונט רגע, אחרי המילה שטייט, מה כתוב? זידו. לא הבנתי. זי, דו, שתי מילים, זי ודו. צי בצדיקיות, שלמה, צי בצדיקיות. זי זה זין יוד. בוס שטייט זידו. שטייט זידו, שהיא עומדת שם. כן. Die Wand und samt ob Remeiles Häuf von der ganzen Welt. רגע. Die Wand samt ob Remeiles Häuf. תרגום. Die Wand, הקיר. מהו הפועל, שלמה? מה שקראת? samt. לא. הפועל, האינפיניטיב, שם הפועל, מהו שם הפועל? אופצמן. אופצמן, הפרפיקס אופ וצמן. דיוונט, צמת אופ, אופצמן. מה זה אופצמן ביידיש? להפריד. מפריד. הקיר מפריד, כן, הלאה. בחצר הזאת של רמיילס, כן. פונדר גנצר ולט, שהוא מפריד אותו משאר העולם. משאר העולם, יפה. כן. עוד משפט. חידושת זיך דר אלטיצ'קר ובלייבט על... לא, מה זה חידושת? אין דבר כזה ביידיש. מה זה חידושת? חידש זיך. חידש זיך דר אלטיצ'קר. להתפלא, חידש זיך דר אלטיצ'קר, כן. Und bleibt allein stehen mit a verkeschert Berdele a schui neu fagher koi טוב, לא הבנתי, אולי נחמה תקרא עוד פעם את המשפט ביידיש כולו. חידש זיך דר אלטיצ'קר. Yiddish sich der Altitschger und bleibt allein stehen mit der verkaschert Berdele. רגע, mit der verkaschert. באות קוף, באות כף, verkaschert. עם קוף. Yeah. Kof Aleph Shin Ayin Resh Tet. Verkaschert. Ja. Nicht kosher. Das ist ein anderes Wort. Verkaschert. Berdele. בקוף. אני לא יודע מה זה, אבל בואי נראה. ומה ההמשך? פרוע. איך? אלנה. פרוע. ברד פרוע. זקן פרוע. זה ברוסית, אלנה? זקן פרוע. כן, אבל למה את אומרת פרוע? מאיפה המילה פרקשר זה פרוע? ברוסית? לא. בעברית. פרקשר, פרוע. אבל מה המקור של המילה פרוע ביידיש? איך את יודעת שזה פרוע? אני בדקתי במילון. אז תגידי שבדק במילון, אני לא הכרתי את המילה. אוקיי, נחמה, פרקשר ברדלה, הלאה? Es ist nicht in Wörterbuch. Das Wort. אלנה אומרת שהיא מצאה את זה בוורטרבוק. באיזה מילון מצאת את זה, אלנה? אני לא זוכרת. Was meint das auf English? Like a Zeworfene Berdele? Zeworfener Board, wild, כן. אוקיי. תמשיכי, נחמה את המשפט. פרקשר ברדלה. Azunoif gehoikerte. Azunoif gehoikerte. איך היינו מתרגמים אצנויף גהויקרטה, שלמה? גהויקר זה גיבנת. נכון, זאת אומרת, זקן פרוע
ונראה כמו גיבנת. אבל גרדי רגע, מה זה צ'ונוי? ביחד עם הפנים. כמו גיבנת ביחד עם היתר, כן? זאת אומרת, הפנים. שלמה, המשפט הבא. רגע, זה באמצע המשפט. נחמה, תגמרי את המשפט. No, you finish, Shlomo. You finish, שלמה. אוקיי, Elehai, a große Sperl, was friert auf a Telegrafendroht. כן, נחמה תקראי עוד פעם את המשפט. Elehai, a größer Elehai, a größer Sperl, was friert auf a Telegrafendroht. אוקיי, המילה אלהי, פעם היה לנו ופעמיים היה לנו, האם מישהו זוכר איפה היה לנו ומה הפירוש? שלמה. לא, אני לא זוכר. נחמה. Ich gedenk, wir haben gehabt, lehnt das Wort, aber ich gedenk nicht, was das meint. ורה, את יודעת מה זה אלהי? לא זוכרת. אלנה? אני לא יודעת. אוקיי, אז אני אזכיר לכם. בסיפור של שלום עליכם דוס מסרו, הילד לוקח חתיכת מתכת מהקרינולינה של האמא שלו. הקרינולינה זה המסגרת ממתכת ששמים מתחת לסמלה כדי שהיא תעמוד. הוא משפשף את המתכת כדי, הוא משחיז אותה, ואז הוא אומר, אלהי דוסיזה מסרו, כאילו זה סכין. אז אומר כאן גרדה, כן? הבנו. אלהי או אלהי, כאילו, תמשיכי נחמה. Elehai, a größer Sperl, was friert. כן, כאילו הזקן כנראה, is a größer Sperl, הוא ציפור גדול, דרורית גדולה, ווס, נחמה? Was friert auf a Telegrafendroht. אחרי המילה ווס, מה המילה ביידיש? ווס? Friert. Feresh, Yud, Resh, Tet. Friert. פרירט. איך תתרגמי? Ich weiß nicht, was... שקופאה, כן? What? בגלל שקר לה, הציפור הדרור עומד ולא זז, מפני שהוא קופא מרוב קור, אף הטלגרף מדרות, על גבי חוט טלגרף. Was ist ein Sperl? Was meint ein Sperl? שפרל זה ציפור דרור בעברית. שם של ציפור. Sparrow. Oh, sparrow. Okay. כן. Okay, אדם. אוקיי. נחמה, המשפט הבא. Ich bei die Oibs Verkäuferkes in Gas seinen gestanden Zekenim mit eingehandelte verfrorene Äpfel in papierene Säcklach und Getränk. עד פה. עכשיו גרדה עובר, כן, עובר למוכרות אחרות. תחזרי על 2-3 מילים ונתרגם. Ich bei die Oibs Verkäuferkes in Gas. Euch bei die Oibs Verkäuferkes in Gas. Jugum? Also by the was meant Oibs? Oibs Verkäuferkes. מוכרות Frucht. הדברים הירוקים, מוכרות הירקות. The vegetables? רגע, מה אלנה אומרת? Fruits.
Oh, fruits. פירות. Fruits. Apple, גם fruit. גם אצל מוכרות הפירות Oh, the שעומדות, fruits. Fruit. Oh, the fruit sellers, yeah? fruit sellers Okay. ברחוב. Okay. כן? Okay. Also by the fruit sellers on the street. כן. Seien gestanden Zikanim, stood the elderly. The elderly from the yeshiva, כן? Shiva. כן? Mit eingehandelte verfrorene Apple with עמדו הזקנים mit eingehandelte verfrorene Apple. מה זה eingehandelte? handelt שלא נמכרו. לא. they הנדלן זה לסחור, einhandeln זה לקנות. עמדו הזקנים mit eingehandelte, עם דברים שהם קנו. מה היה להם בידיים? מה הם קנו? verfrorene Apple. מה הם קנו? תפוחי עץ קפואים. einhandeln קנויים. תמשיכי נחמה. verfrorene Apple. מי מכר בווילנה verfrorene Apple? האימא של גראדה. הלאה. In papierene Säcklach, in paper sacks or bags? paper sacks, זאת אומרת, האימא של גראדה כנראה שמה אותם עם paper sacks ומכרה אותם, והזקנים קנו והחזיקו בידיים. תמשיכי נחמה. Und getraced die Weiber. יגום. I'm having a lot of difficulty with the language. Consoled, okay, consoled the women, yeah? The Weiber? זאת אומרת, הזקנים קנו אצל מי שהם קנו את הפרפרן אפל, and they consoled the women. מה הם אמרו? How do they console them? כן. תמשיכי לכמה. Avade is ze nitov vos mekane zu sein. Obviously, there is nothing to be jealous of. Right. תמשיכי. Der Fahr wird sie wahren sein auf jener Welt von der Teure, was ihre Jünglen lernen. Oh, כן. Jünglach. נכון, דרפר, תחזרי על המילים דרפר. Therefore, they will... תחזרי על המילים ביידיש דרפר. דרפר wird sie wahren sein auf jener דרפר wird sie wahren sein. מכיוון שאנשים מוכרות תפוחי עץ קפואים, אז אין מה לקנא בהם, אבל בגלל זה שהם עושים את המצווה למכור תפוחים קפואים, ואת זי ורם זין, יהיה להם חם, איפה? auf jener Welt, von der בעולם Torah. הבא. לכן הזקנים אומרים לאמא של גראדה ולאנשים שמוכרות, יהיה להם חם בעולם הבא. את פה, Wait a minute, was ihre Jünglach lernen, which is what their boys are learning, yeah? נכון, זאת אומרת, הקונסול, הנחמה היא שהילדים לומדים, ולכן יהיה להם בעולם הבא, כן, יהיה להם חם. האם מישהו רוצה לשאול שאלה? אם לא, אנחנו נסיים כאן. Ich will nur sagen, als ich habe gefunden, Yudlamet Peretz's Essay, der Dichter, das Buch und der Leser von Yudlamet Peretz. Okay, Peretz hat geschrieben, נסח ארטיקלן, und das ist einer. Okay. עוד מישהו רוצה להגיד משהו, לשאול?
Kann man Okay. nicht wohnen, leben und lernen, wenn es ist sehr kalt und verfreuen und standen mit die verfreuene Äpfel und so weiter. Es ist wie Teut. Es ist כמעט wie Teut. נכון, ונזקנים וילן זה מונטרן, הם רוצים לעודד אותם. אוקיי, אנחנו אני מכבד את ההקלטה. אני מודה לכם, תודה רבה, נתראה.